המכונה בנויה בעצם משלושה חלקים עיקריים. כל מה שאנחנו צריכות להכיר במכונה זה שלושה אלמנטים. האלמנט הראשון זה הגלגלת. הגלגלת מופיעה מצד ימין של המכונה, וברגע שאני מסובבת אותה, מה שקורה זה שהמחט עולה ויורדת. זאת פעולה מאוד מאוד פשוטה. זה כל מה שאני צריכה לדעת על הגלגלת, היא מעלה ומורידה את המחט. האלמנט השלישי שאני צריכה להכיר זה ידית שנמצאת מאחור רי המכונה, והמטרה של הידית הזאת זה להוריד ולעלות את הרגלית שליד המחט. האלמנט השלישי והאחרון שאני צריכה לדעת להפעיל במכונה זה את הדבשה. זאתי הדבשה של המכונה והיא נמצאת על הרצפה. ברגע שאני לוחצת עליה עם הרגל שלי, המכונה פשוט מתחילה לעבוד. אז אם אני אחזור ואסכם, כל הדברים הטכניים שאני צריכה לדעת על המכונה הם שלושה: גלגלת שמעלה ומורידה את המחט, ידית מאחורי המכונה שהמטרה שלה זה להוריד ולעלות את הרגלית, ודבשה שכשאני לוחצת עליה המחט מתחבר, בעצם המכונה מתחברת לחשמל והיא תופרת. להדרכות נוספות את מוזמנת להירשם לערוץ היוטיוב שלי ולהמשיך ולצפות וללמוד. בהצלחה, להתראות.